מר בלבן, האם ביקרת אי פעם באיראן? לצערי הרב, טרם, ועדיין לא... דיוויד ניסן, יש לו סיכוי? הכל תלוי באמת כמה הוא יחיה. אז קודם כל נסביר שיש הרבה מאוד דרכים להגיע לאיראן, בדרך האוויר, בדרך הים. יש כאלה שעכשיו שולחים כל מיני מסרי פיוס באמצעות האינטרנט, שזה דבר מצוין לפי דעתי. ויש הדרך שלך, דיוויד ניסן, אתה מרצה על אתרי התיירות שמראים את הפן האחר של המדינה הנוראה הזאת בינינו, ובעוד ימים אחדים אתה תרצה לצמרת משרד החוץ. נכון. תכף נגיע לסוגיה המעניינת הזאת, אבל בוא תשתף אותי קצת בדברים היפים שיש לראות באיראן. אוקיי, קודם כל לגבי ההרצאה עצמה. מדובר כאן בהרצאת שקופיות שמאורגנת בפורמט של טיול מאורגן. אני בתור מורה דרך, אני לוקח קבוצה של ישראלים. צריך להגיד אגב, מה לך ולאיראן? נולדתי באיראן, גדלתי שם עד גיל 18. הגעתי לישראל, אוניברסיטה, תואר ראשון שני. ולא חזרת לשם אף פעם? לא חזרתי אחרי המהפכה. בין 75 ל-78, עד שהתחילו הדברים שהובילו למהפכה, כן ביקרתי חזרה, אבל פעם האחרונה שהייתי באיראן ב-78. 78. וגם אתה תחזור לשם ככל שתאריך חיים. כן, נכון. עכשיו, בכל מקום שאנחנו מבקרים בטיול שלנו, באמצעות השקופיות, אז אני מעבר להסברים על האתר עצמו, אני גם מרחיב בנושא אחר. אני על אומנות, אדריכלות, תרבות, היסטוריה, האוכל הפרסי הנהדר. הם לא באמת כל כך נוראים כמו ממש לא. ממש לא. יהודי איראן. כך שבסוף הטיול, אנשים מרגישים שעכשיו הם מכירים פן צד של איראן, כמו שאתה אומר, מדינה נורא, שלא הכרנו קודם. אז בוא נכיר אותה. אוקיי, כאן אנחנו רואים את מיידוני שהיד. זה המונומנט השהיד, היום קוראים לו אזאדי. משהו מעניין אחרי המהפכה, השלטון האסלאמי לקח את כל האתרים שבשם שלהם יש את המילה שאה, מילה מגונה, ושינו את השם למשהו אסלאמי או מהפכני. מונומנט אזאדי, זה הסמל של העיר טהרן. 45 מטר גובה, יש כאן גם מוזיאון, מקום מאוד מאוד יפה, אחד הדברים הראשונים שרואים. הלאה. אוקיי, פארקים יפהפיים בטהרן, זה פארק לולה, ממוקם באמצע טהרן, גם כאן ביליתי הרבה בתור ילד, זיכרונות ממש נהדרים מהמקומות האלה. הלאה. בורג' מילד, זה מגדל מילד, זה המגדל השני בגובהו במזרח התיכון, מגדל התקשורת, הרביעי בגובהו בעולם, 435 מטר, פי 2.5 מגדל עזריאלי, רק כדי לקבל פרופורציות, ואם כבר אתה מדבר על לבקר באיראן, יש כאן מסעדה מסתובבת, שאפשר לעשות כאן מפגש מאוד יפה בהמשך. הלאה. אנחנו עדיין בטהרן. אנחנו עדיין בטהרן, ומה שחשוב לי להראות זה שיש דברים מקסימים שיש בטהרן. אנחנו בצד, בשכונות הצפוניות של טהרן, שלדעתי יכולות בהחלט להשתוות לשכונות היוקרה באירופה ובארצות הברית. זה נראה כמו קטע מרובע. הלאה, עוד אחד. בוא נראה הלאה. אנחנו פשוט נראה פער אדיר בין החלק הצפוני של העיר לבין החלק הדרומי. טהרן, כמו רוב הערים הגדולות בעולם, היא מחולקת צפון-דרום. יש ציר צפון-דרום, והעשירים בצפון, עניים בדרום. הלאה. אנחנו עכשיו בעיר איספהאן, לדעתי פנינה של עיר. יש כאן את האדריכלות והאומנות האסלאמית באיראן במיטבה. ובמאה ה-17 היא הפכה לעיר הבירה של איראן, ויש כאן דברים מקסימים. המסגד הזה, הלאה, המסגד שפעם קראו לו, שקופית הבאה? שקופית הבאה, עופר, יופי. אוקיי. המסגד הזה קראו לו פעם מסגד שאה. היום קוראים לו מסגד אמאם, על שם אמאם חומייני כמובן. אני רוצה להשאיר לצופים ולאנשים שישמעו אותך טעם של עוד, רק באמת תסביר לי, האם משרד החוץ יזם את ההזמנה שלך? כי מה? כי הם פשוט רוצים לראות תמונות יפות? או שאולי מישהו הולך לבקר שם? אני חושב שגם וגם. אני חושב שזה דבר שאנחנו רואים אותו הרבה באוכלוסייה הישראלית, הרבה צמא, הרבה סקרנות לגבי מה קורה. כן, מאחורי הרעלה. אני בכלל מדמה את איראן לאישה מאוד יפה, שכיסו את פניה עם איזשהו בד כזה מכוער, ואנחנו פשוט מזיזים את הרעלה הזו ורואים את היופי שיש בפנים. דיוויד ניסן, עשית לנו טעם של עוד, וזה טוב מאוד. תודה רבה לך. בלבן, עד שתגיע לטהרן, בכלל,